אז מה קורה חברים? קל לי לראות סרטון חדש. היום יצאת לומי אתמול. אני אסביר לכם על לומי. אז נתחיל ישר משחק טאק. אחי, אם זה לעשות ככה, תראו עד הסוף. לעמוד באמצע, שזה בדיוק כאן. אז חברים, תראו את האולטי הזה, הוא יראה לכם מוזר אם לא ראיתם את הברולטוק או הסבר של מישהו. הראשון, נראה לכם את הראשון, הוא מוריד 2,000, זה כמויות. לראשון זה מלא. שלי מוריד 2,400, בסדר? אל תגידו שזה קצת או משהו כזה. השני מוריד ואז טק טק טק, וזה באמת להספיב. טוב, בקיצור, זו דמות מטורפת. אני ממש אהבתי אותה, אני לא כל כך יודע איך לשחק איתה. הכל טוב. רואים איך היא הורגת מהר טק טק. זה בעיקרון. עכשיו נעבור לגאדג'טים. גאדג'ט ראשון, להוות כוכב. לומי מציתה את כוכבי הבוקר שלה על הקרקע ומייצרת להבות שפוגעות במשך 3.9 שניות, נזק 180. זה בסדר. כפיית כפור. לומי מייצרת רוחות מקביעות סביב כוכבי השחר שלה על הקרקע ויוצרת מטרה חלקלקה למשך 3.9, נזק לשנייה 60. אבל זה כמו האולטי שלו, זה קיצור, זה מגניב ממש. סטאר פאוור מציא את הזמן. לומי מעטה נכון כל פעם שאתה זורק את שני העמדות שלה ואז הן חוזרות, זה מעט אנשים, וזה כל פעם שהאולטי פוגע זה שורף אנשים. יש לו את כל הגירים הרגילים וזה לומי, כאילו זהו שלי. אין לה הרבה חיים בכלל. על רמה 1 יש 3,000, זה כלום. על רמה 11 יש לה 6,000. בוא נגיד ככה, היא עולה 69.90. יש כאן עוד הרבה אבל חבילות. זה עוד מעט הולך. עוד שנייה. וזהו, כאילו. ההיפר צ'ארג'ים שקניתי אחד, אני אעלה את הסרטון של הקניות ההיפר צ'ארג' אחרי זה. אם זה יגיע ל5 לייקים ו50 צפיות. זה הסרטון להיום, יאללה ביי.